נראה לשם ליפקיס. וליפקיס היה לו קשרים עם הערבים בכפר קאסם, הוא היה מוכר להם ירקות, פירות, היו מוכרים לו, סליחה, פירות וירקות, הוא היה מפיץ אותם, והוא הגיע איתם לסיכוי, להסכם שהם יגלו לו איפה נמצאים, איך מנטרלים את המוקשים, ואז חזרנו למקום הזה בעצם ב-30 למאי, האצ"ל כבש את זה, 12 לוחמים נהרגו, חלקם קבורים פה, מבצע דני, זה כבר אני מגיע ליולי, כבשו את זה מחדש, בסך הכל, על ראש העין מגדל צדק נהרגו 36 לוחמים. מילה לקבורה, ב-48 אנשים נקברו, לוחמים נקברו במקומות שבהם הם נפלו. לא היה דבר כזה להעביר מתים. כל המצאה של בית קברות צבאי היא המצאה בריטית ממלחמת העולם הראשונה. היא לא הייתה קיימת לפני כן, לא התייחסו בכלל ללוחמים, מי שמת, מת. הבריטים הקימו את בתי הקברות הצבאיים בעולם וגם בארץ, תראו את מפת בתי הקברות הבריטים בארץ, זה מפת הקרבות. כן, רמלה, זה האזור המחנות הגדולים של רמלה, צריפין והאזור ההוא, לכן גם יש שדה תעופה שם, כן, כי זה חלק מהמאמץ המלחמתי ורכבת. באר שבע, עזה, דיר אל בלח, ירושלים, חיפה, נצרת, זה אזור הקרבות, זה אזור הקברים. בארץ קברו את האנשים איפה שהם נפלו, ולכן כל מי שנפל באזור, זאת אומרת ראש העין וקקון וגבעת כוח ומגדל צדק, כולם קבורים בפתח תקווה. יותר מאוחר התחילו לקבור במקומות שההורים גרים והתחילו להזיז, כן, יש גם תנועה של קברים שאנשים זזים פעם ופעמיים ולפעמים גם שלוש, יש אנשים שעוברים כמה תחנות אחר מותם. יש כאלה בסביבות פרוזאיות, תראו את דוד רזיאל שנהרג בעיראק ונקבר אחרי זה בקפריסין ואחרי זה הגיע לארץ, ויש עוד הרבה הרבה מהסוג הזה. ולכן תוקץ הזה בעצם קבור פה בפתח תקווה. איך הוא קשור למגדל צדק? ההגנה התלבשה על מגדל צדק ועל המחצבות כשטח אימונים. אם יש שם פיצוצים, אפשר בחסות הפיצוצים לעשות פיצוצים שלנו מבלי שהבריטים יבינו מי מפוצץ מה. אם יש שם מחצבות, יש חומרי נפץ, אפשר לקחת מעשר. וכך הסיפור של תוקץ בעצם משליך לנו אור לסיפור של מגדל צדק, למקום הזה שהיה מחצבות יהודיות, ובחסות המחצבות האלה הצליחו להקים מתקן אימונים של ההגנה, ובאחד מפירוקי המוקשים הוא נהרג, החברים הביאו אותו כאן לקבורה בסתר, מבלי שידעו, וקברו אותו כאן, ועם הזמן לא היו דורשים, כן, אין משפחה, ולכן המצבה נעלמה. ב-2007, בעקבות מחקר שערך צה"ל, המקום הזה הותר ושמו מצבה חדשה, ואחרי זה גם מצאו את השריד למצבה הישנה ושמו אותה עליו. אז זה סיפורה של פתח תקווה. מי שאגב הקים את ההגנה במגדל צדק, ושם הוא התחיל להקים את את מפעלי ההגנה המרחבית שלו. כן, בהתחלה היו מגנים על דרכים ואחרי זה החליטו להגן על מרחבים, זה לא אחר מאשר יצחק שדה. יצחק שדה, כן, הידוע, התחיל את העבודה ואת הסיפור שלו דווקא במגדל צדק, במקום הזה. אז תחשבו עכשיו, בואו נחזור אחורה, אנחנו כמעט 100 שנה, ותחשבו שבמגדל צדק צריך להחביא פיצוצים כדי שנוכל להתאמן. כן, נשמע לנו קצת מופרך, כי היום זה גן לאומי, הוא במילא בשיקום. תראו את הפרק הזמן שעברנו ב-100 שנה דרך המצבה של הבחור הזה. אם כבר דיברנו עליו, אני רוצה סתם רק להשליך אור על ההיסטוריה, בלי קשר ליום הזה. חנניה גורביץ נהרג בעבודה, קורבן תנאי העבודה הפרועים. חבר לקיבוץ השומר הצעיר הסולל, 20.1.32, בעין גנים היו שלושה קיבוצים, או גרעינים לקיבוצים, שקמו שם, והבחור הזה החזיק בקדח, איך קוראים לזה היום? קונגו? פטישון אוויר. כן, פטישון אוויר. והתחשמל, טענו שהרצפה הייתה רטובה, הוא לא קיבל ציוד בטיחות והוא נקבר פה שוב בגלל שזה המקום שלו. אני קורא מהעיתון, עיתון דבר, לעריכת ברל כצנלסון, 21.1.32, המת הובא לקיבוץ, הקיבוץ זה עין גנים, משם יצא הלוויה בשבע בערב בהשתתפות מאות פועלים, ליד בית הפועלים הספיד את המנוע החבר גרבובסקי בשם מועצת פועלי פתח תקווה, קרא תגר על ההפקרות מצד הממשלה והמעבידים כלפי חיי העובד. כן, גם היום אנחנו מכירים סיפורים מהסוג הזה, שיש בטיחות ואין בטיחות ופועלים נופלים, אז אתם רואים קורבן תנאי העבודה הפרועים, זה קצת משליך אור על מה שהיה באותם ימים. ובצד השני, בעוד שלוש מצבות, יש יוסף ליפשיץ. נתן לי שם רב, נכון? יופי. יוסף ליפשיץ סיפור מאוד דומה,
הוא עלה בארץ מרוסיה, התגורר במושבות, המושבות זה ראשון, יפו, הקים בית מלאכה לקדוח בארות מים. פתח תקווה לא יכולה לקום בלי מים, בפתח תקווה זה מעיין, כן, יש מים שם במקורות הירקון, אבל זה קצת חווים שם מסדים, ובאר בעינים, והבאר מתמוטטת, והוא נקבר בפנים, הוא ועוד פועל ערבי. טרגדיה מופיעה בעיתונים של אותם ימים, כשחופרים באר, אז אתה חופר ואתה שם כל הזמן אבנים מסביב, ולאט לאט זה נוצר כלפי מטה, כלומר, אם היית יכול לחפור ולמנות מלמטה למעלה, זה היה יותר טוב, אבל זה בלתי אפשרי, ולכן חופרים ומדפנים את זה כל הזמן, בשלב מסוים כנראה הם ירדו עמוק מדי, כן? העיתון מספר שמקובל לחפור 20 עד 40 סנטימטר מתחת לקיר הבנוי, אבל הם ירדו עוד יותר לעומק, ירדו מטר וחצי, והוא ביקש מאחד הערבים לבוא לעזור, הוא לא הסכים, השני ירד ושניהם כוסו. זה עיתון למחרת, אני קורא למחרת כתוב, הגיעו מומחים ומהנדסים מראשון לציון, מהרצליה, וכולם מאוחדים בדעה כי אין אפשרות באמצעים מהירים להציל את המחוסים, באשר האדמה היא חול שוטף, ועם התחלת הוצאת האדמה לנבר, יש חששות למפולת נוספת. ייאוש גמור להצלת האנשים, מטקסים היצה, איך להוציא את הגופות, היום לא כותבים ככה בעיתון. כל התוכניות המוצעות דורשות זמן של שבועות עבודה, ואז מסכם העיתון ברל כצנלסון, האנשים אבודים. אותו דבר, בעיתון למחרת, המשפחה התקשרה, שימו לב, אין מדינה, אין שלטון. המשפחה מתקשרת עם קבוצת מומחים במקצוע חפירת הבארות כדי להוציא את הגופות, ומוצאים אותם אחרי שבוע וחצי, מוצאים אותו מעומק 7 מטרים, ואת גופת הערבי הוציאו עוד יומיים אחרי זה וקברו אותו בפתח תקווה. זה חיי המושבות של אותם ימים. כן, מדברים על מושבות, אז אנחנו מסתכלים על ראשון, הם מסתכלים עלינו. אז גם אנחנו, גם הם היו מושבות. ככה זה התחיל, זה לא התחיל עם רכבת קלה לתל אביב, זה הגיע בשלב השני. זה חודש לקחת לקברות. נכון, יום האסון, אחר כך יום הקבורה. מספר של בין י' לשבט. שנייה, 20 לראשון, רגע, יכול להיות שאתם תפקים שנייה, 20 לראשון. אני כבר אגיד לכם. לא, יכול להיות שלא. שנייה, לא, אני, יש לי עיתונים, עיתונים לא משקרים. העיתון, לא, עיתון דבר... רגע, שנייה, אני כבר אגיד לכם שכולכם צודקים, כבר תראו. העיתון שמדווח על זה, הבוקר ב9:30 הייתה המפלת פולת הבאר, זה דבר ב-25.12. והעיתון שמדווח שהוציאו אותם ויש הלוויה, זה הארץ ב-20 לראשון, נכון, זה חודש. אבל אני עכשיו רוצה ללמד לכם כלל, כי זה יחזור לעצמו לאורך כל המסע הזה. תגידו לי, אבל בקבר כתוב, מצבה לא מעידה כלום, שום דבר. למה אני אומר לכם את זה בכזאת נחרצות? כי אני רוצה שתבוא איתי גם לסיורים בירושלים. ואני אראה לכם את דוד נחמיאס, שנפל בכ"א אייר תש"ח במוסררה, ויש לו קבר בהר הרצל, כי הוא היה חייל, ויש לו קבר עם מצבה גם בשכבדר א'. לא יודע מה יעשה אליהו הנביא, אני אומר לכם, יש לו שתי מצבות. הרבה טעויות בירושלים, זה גם נורא, הנושא של האנשים שהתגייסו, זייפו תאריכים... לא, אבל שם יש לו שתי מצבות, זה נכון. גם זיוף תאריכים וגיוסים, מצבות לא מעידות כמעט כלום. יש לי מאמר ארוך שעומד להתפרסם בימים האלה על חללי הרובע. כמה נקברו שם ומה השמות שלהם, ואני לדעתי אף אחד לא יודע. זה כאילו המסקנה הסופית. כלומר, יש כאלה שיודעים שהם נהרגו וקוראים שם, אבל המספר 48 שאומרים אותו הוא... מה של המצבה בעליל לא נעים, וחלקם אולי כן, אני בסימן שאלה. הם מצבות תרמן... עיתון כתב שהיום קרה משהו, זה לא יכול להיות שזה יקרה בעוד שבוע, כי העיתון לא נביא. זה יכול להיות שזה קרה שלשום, זה כן יכול להיות. אז... כן, יש פערים. כן, יש פערים. השאלה גם מתי עשו מצבה ומי עשה אותה. נכון. אז אתם רואים, יש כאן כמעט חודש, נכון. ראיתם גם בעיתונים כמעט חודש, אבל תיקחו בחשבון מראש שמצבות מספרות סיפור שצריך לבדוק אותו. זה לא מקור אמין לחלוטין. וכאן אני רוצה לעבור לסיפור אחר, אחרי שהתאוששנו קצת ממגדל צדק ומתאונות עבודה, אתם רואים את ויקטוריה גולדנברג, וכבר על הקבר שלה אתם מבינים שיש שם סיפור, מי רוצה לקרוא לנו? דן המוקש בדרך כפר סירקין. בדרך המוקש בדרך כפר סירקין, אותי זה מזעזע, כי אני נוסע, אני באדר גנים, כלומר אני נוסע כל יום ואני מעכשיו אתחיל לבדוק אם יש מתחת לכביש מוקשים. את יודעים, זה מדבר בעד עצמו, לא צריך לדבר על זה, מוקש בדרך לכפר סירקין, אתם מעלים על דעתכם. אני גם כותבת בשנת ה-21 לחיי. כן. אתם מבינים את זה שבחורה נוסעת לכפר סירקין? כן, זה לא, היום זה נסיעה עירונית, בקווים. קווים אני חושב נוסעת לשם. כן, קרה בשמונה שפג'ה הייתה ערבית אז. כן, כן, זה הסיפור.
אתם מבינים שכפר סירקין הייתה מעבר לקווי האויב, היא הייתה מעבר לפג'ה. היריות הראשונות של מלחמת העצמאות נורו בפג'ה, היום קוראים לזה נחלים, אבל זה פג'ה. והיא נהרגה בדרך לכפר סירקין, היא בחורה, אני אראה לכם, יש לי אפילו תמונה שלה. לא לכולם, אגב, שרדו לנו תמונות שלהם, אבל זאת הגברת, נתחיל מפה. היא בסופיה ב-1917, עלתה לארץ, שומר הצעיר, 1938, היא גרה בשכונת בלינסון ליד פתח תקווה. ויקטוריה גולדנברג. כן, שכונת בלינסון ליד כפר סירקין של היום. בין הבסיס לסירקין, שכונת בלינסון. והיא עובדת בקריחייה בתל אביב, 4 חודשים היא בארץ והיא נוסעת ועולה על מוקש והיא נהרגת במקום הזה. וזה סיפור אחד. בשורה הזאת יש כעבר מי שנמצא, אני מצביע כאן, שורה לפנינו, אני לא אסחוב את כולכם, יוחנן אנס אניגר. מי כאן רואה? ממש פה. עם העמוד, יפה. והבחור הזה הוא כבר אדם יותר מבוגר, התמונה מאוד מטושטשת, הגדלתי אותה, אתם רואים שזה כבר בחור די מבוגר, כן, עם השפה, עם השוואר, נראה כמו כזה אברהם שפירה, דמות מהסוג הזה, כאן השומרים. יוחנן אנס אניגר או אניגר או אנגר, זה בדיוק שאלה איך קוראים לו, כי אתה מחפש בגוגל וגוגל לא יודע בערך. הוא עלה לארץ מגרמניה, הוא אדם כבר מבוגר, הוא אוכל, בתרצח, זה 1938, הוא יוצא על אופניים מפתח תקווה לכפר סירקין עם תרמיל, ובדרך חזרה הוא מותקף על ידי פורים מכפר קסם, נדקר בסכינים, ומצאו אותו אחרי זה במקום שהוא נדקר. עכשיו אתם מבינים שהנסיעה מפתח תקווה, זה בשנים שונות, בשנים אחרות, 1938, וזה... לא, היא צדיק חד, והוא צדיק חד. לא, היא 38 והוא... היא 38 והוא... גם 38, נכון, הוא באב, באב תרצח, והיא בזין תשרי, תשרי תרצת, כלומר היא חודשיים אחריו. אתם מבינים שהסיפור של כפר סירקין מנותק עם פתח תקווה, וזה לא נגמר שם. ב-1941 כותבת המרכז החקלאי של העובדים בארץ ישראל, כותבים לוועד הלאומי, 41 עוד אין מדינה, כותבים להם, אנחנו תומכים בהצעת כפר נחמן סירקין, אז קוראו לזה כפר נחמן סירקין, כי כך קוראים לו. אליכם להקציב לו סלח של 250 לירות להשלמת הכביש המקשר את הכפר עם פתח תקווה. מחוסר אפשרות להמשיך על הצל הכביש, נקשר הכפר מנותק עם פתח תקווה כל ימי הגשמים. והכספים שהושקעו עד כה הביאו תועלת מועטה לכפר. כן, זה כמעט כמו תל אביב בימים האלה, שיורד קצת גשם והכביש מוצף. אבל זה לא נגמר שם, ב-1945 התחילו להזרים כסף, ואז אומרים על זה, עוד כתב כזה, מי שקר פעם בימי הגשמים בינינו יכול היה לבקח כי למרות קרבתנו לפתח תקווה, היננו מנותקים בימי הגשמים מהעולם, ויש ויקרה שחבר גם לצרכניה בקושי מגיע. אסון. אני אעשה את זה בציניות. כן, הימים האלה שנוסעים מפתח תקווה לכפר סירקין, מוקשים בדרך, וזה מגיע מהאזור של... בעצם זה יהוד של היום, או שזה כבר פה? לא, אני מדבר על הרבה שנים קדימה. מתי זה... פתח תקווה קמה במלאבס. איפה התיישבו, איפה הגבעה שעליהם ראו שאין ציפורים, אתם יודעים? פה לא רחוק. בינסקר? שתוק. אל תהרוס לי את התזה שכולכם עכשיו צריכים חינוך מחדש. כי אתה היחיד שיודע. הגבעה היא פה. ליד... פה רגע, איפה אני? פה. ליד תחנת הרכבת ירקונים. למה יש לי ציפורים בבית קברות? אחרי כביש 5, מעבר לכביש 5. מעבר, ליד תחנת הרכבת סגולה. לא, זה ירקונים. אז רגע, השיר הוא רלוונטי? אמרתי, לא לומדים שירים מהיסטוריה, היסטוריה משירים, ולא שירים מהיסטוריה. אז זה החלק היחיד. שם התחילו, שם הם היו בלילה על הגבעה הזאת, וכל סיפורי עליבאבא. היו שם, ושם הם החזיקו מעמד 3 שנים, והיישוב התפרק. כשהוא השאיר אחריו, יישוב בת ביהודיה. זה היום בסביון של היום. חבל שלא נשארו, הם גרים היום בסביון. ואחרי זה חזרו הבליסטוקאים והקימו את כיכר המייסדים. איפה שהיום חובבי ציון, כיכר המייסדים, בית כנסת שוני הלכות וכל הסיפורים. גן העיר זה היה. גן העיר. כן. אני מכיר את זה מהציפורים. הנה, ציפורים, בכיכר המייסדים יש ציפורים. אני מכיר. באיזה שנה זה היה? מה? זה בית ב-30 ו... איפה יש ממדלת ואיי, סיפור חדש. מה זה נקרא יישוב בת? כן, היו יישובי בת, כמו ש... היו עוד יישובי בת לפתח תקווה יותר מאוחר, כפר סבא, כפר מלל, עין חי.
יישוב בד זה אומר שיש יישוב מרכזי שבו גרים הסוחרים והשלטון והפקידים, ויש יישובי בד ששם גרים חקלאים צמוד לאדמות שלהם, והם לא ממש יישוב עצמו. מי שקים את יהוד זה יהיה אסטוקאים. כפר סירקין זה יישוב נפרד לגמרי. עד היום זה יישוב נפרד. נכון, אבל האדמות היו, הכל נגזר מאדמות ומקורים. אתה קונה מה שנותנים לך, אתה לא יכול להחליט הכל. אמרתי לכם, ההיסטוריה מאוד מורכבת, קל מאוד לחתוך את זה, להגיד חובבי ציון, הקימו פתח תקווה, זה לא מדויק, העסק מורכב ומאוד מסובך, ויש נסיגות ועליות, ככה נראים חיינו, עם עליות וירידות. אבל אם נלמד ככה ילדים בבית ספר, אף אחד לא יעבור בבגרות, והמטרה היא בסוף שאיכשהו להעביר אותם באיזושהי צורה, לא משנה מה הם יודעים. אני מקווה, תראו, אני לא דמות חינוכית, אני מקווה שאני לא הורס לאף אחד משהו שהוא האמין בו. יש כאן מורה מסוים. כן. אבל יש כאן הורים והם מבינים טוב. רבי עקיבא התחיל בגיל 40, אני הלכתי לאוניברסיטה בן 47. אז אני קצת יותר זה. יפת שרבי, קבור כאן, אפילו תמונה שלו אין לנו. אתם רואים פה יפת שרבי? יפה. בחור שעלה מתימן, נולד ב-1918, הגיע לארץ בן 20, ב-38 השתקע בשכונת התימנים. איפה שכונת התימנים של פתח תקווה? שעריה ומחנה יהודה. מחנה יהודה, נכון, שעריה ומחנה יהודה. ועובד הפרדסים, ומצאו אותו, גופתו נקובת כדורים בפרדסים של וילהלמה ויהודי. וילהלמה זה בני עטרות. בני עטרות זה בעצם וילהלמה, זה המושבה של הטמפלרים, ומוצאים אותו, והוא הוכר כחלל איבה. אפילו תמונה שלו אין לנו. אתם מבינים שהגיעו לארץ, ואני הדרכתי אתמול בלילה בהר הזיתים בירושלים על קברה של זלדה, המשוררת זלדה מישקובסקי. ושם אני תמיד מקריא את השיר לכי שיש שם, כן? אחד השירים הכי שירי יום הזיכרון הקלאסי, לכל איש יש שם שנתנו לו אבי ואמו ונתנו לו חייו ומותו וכולי. ואז אמרתי שתמיד הקראתי את זה כמו שזה השם. הידידה שלי חזרה מטיקוצ'ין בפולין, מבורות המוות שם, והיא אומרת, זה קבורים כל בני המשפחה שלי, ועל הגדר מסביב יש שם, אבל אפילו שם אין להם. לא לכל איש יש שם, ולא לכל איש יש תמונה. יש היום מיזם שנקרא לתת פנים לנופל, בחורה בשם דוק. היא הקימה והיא מנסה לאתר חומרים ומצליחים בצורה מרשימה. חשבנו שנעלמו לחלוטין, אבל יש הרבה אנשים שהשאירו כלום. אבל אין לו משפחה? לא נשארה משהו? לא, עלה לארץ לבד בתימן. וחי לבד. כן, וזה הטרגדיות של הימים ההם. ולידו יש את בנימין מזרחי. שורה ח', זה שם. כן, בנימין מזרחי, למשל, תראו, זה עוד יותר טרגדיה. זה בחור שנסע באוטומוביל, באבטומוביל, מתל אביב לפתח תקווה, ומצאו אותו פצוע פיצי מוות, ועד ראייה מספר ששני הנוסעים ברחו. הוא ממש על סף מותו אמר, אני רוצה לראות את אשתי והילדים, הביא אותו לפתח תקווה, ושם הוא מת. למה הביא אותו לפתח תקווה? כי בפתח תקווה יש משהו שאין בתל אביב. מה יש פתח תקווה? לא. מה שהיה, ברכחת, לא היה בלינסון. אגב, סורוקה, מבית חולים סורוקה קבור פה בחלקה ליד. היה בית מרקחת. נראה בחובי ציון, אין לי מושג. אז מביאים אותו פתח תקווה לבית המרקחת. בית מרקחת קשה להחיות אדם שנפצע בראש, זה לא תמיד מצליח. והוא מת, ועד היום לא יודעים. כלומר, לא מוכר כחלל איבה, כי העסק לא ברור. אתם יודעים למה? תראו איך זה עובד אצלנו. כי אלמנתו טענה שהוא יצא מהבית עם 100 לירות מצריות ומצאו אצלו בכיס רק 10. ולכן יכול להיות שבכלל זה שוד ולא רצח. ואלה הם חיינו בימים ההם. אנחנו מפה, יש פה שניים, זליקוביץ'. איפה אני כבר מתחיל לאבד את עצמי. יפה, כן. תמונה שלהם אני לא צריך להראות לכם. למה אני לא צריך להראות תמונה? כי יש על המצבה עצמה. אברהם זליקוביץ' וחי יוסלביץ'. הם נרצחו עם עוד שניים, שלמה שבילי ואברהם אבידי צדק, בסיפור שגם מאפיין מאוד את הימים ההם. הם ירדו לקדוח בורות מים בקליה. למה צריך מים בקליה? הרי לא יביאו אותם משם לפתח תקווה, אלא רוצים להקים את מפעלי האשלג. אתם יודעים למה קוראים לקליה קליה? ידעתי שאתם לא יודעים. זה האגדה יפהפייה של מורה דרך. קליה זה הקליום, זה המינרל שמוציאים שם, וקם לתחייה מהמוות, זה נפלא. אבל זה גם זה חבל לספר את זה, אבל זה לא נכון.
מתי קליה? ממתי קליה? זה ההמצאה של קם להתחיה מוות, זה יותר מאוחר. בזה עכשיו קוראים לזה קליום. כן. והם ירדו לשם ארבעה. אגב, שלמה שבילי ואברהם עבדי צדק, הם היו נותרים. וכיוון שהם נותרים, אז הם מוכרים כחללי צה"ל. והם קבורים בחלקת הקדושים בבית הקברות הר הזיתים. חלקת הקדושים, רס אל עמוד, שם קבורים חללי תרפ"ט בירושלים ומוצא, ושם קבורים עולי המחתרות, פיינשטיין וברזני. יום הפטירה שלהם היה לפני שבוע, סליחה, יום ראשון השבוע, ולידם קבור גם מנחם בגין, כן, ביקש שקבר לידם, והם שניהם קבורים פה. זה גם סיפור של הימים ההם, צעירים, חברי הגנה שיורדים לקליה בחסות, כאילו לקדוח מים, אבל בעצם הם אנשי הגנה, והם מקימים שם מחנה, והמחנה הזה אמור להקים את היישוב, בלי מים אין יישוב, והערבים הבדואים יורים בהם, וארבעה נהרגים, אז שני הפתח תקוואים הביאו אותם לכאן. הם בעצם אנשי הגנה, זה ליקוביץ' ויוסלביץ'. ולידם יש לנו בחור בשם אברהם דונגי. עכשיו, כשאני מתקדם עכשיו, תשימו לב, חוץ ממה שאני מדבר, תשימו לב לצורות המצבות. אתם רואים שהמצבה הצבאית עוד לא נולדה. מי שעיצב את המצבה הצבאית הישראלית, בגרסה הישראלית שלה, זה בחור בשם אשר חירם, היה מהנדס. הוא גם תכנן לבתי הקברות הצבאיים, הוא תכנן את האנדרטאות הדוידקה. אתם מכירים את הדוידקה? יש דוידקות כאלה בירושלים, בטבריה, בצפת, בעין גב, חושב שכיסיתי את כולם. והוא, הבחור אשר חירם, עיצב, ולפני כן לא היה, כן? העיצוב הוא הקרית, כאילו סולם חלום יעקב, שזה הרבה מאוד משמעויות. ולפני כן היו מצבות אחרות, למשל המצבה הזאת, תראו עליה את הכובע של הלוחם והרובה שלו. הבחור דונגי, כן? זה מדובר על... הוא היה פתח תקוואי, אבל הוא שמר על המושבה אבן יהודה, כן? פתח תקווה היא אימא של המושבות כאן באזור, והתנפלות על המושבה, הוא נרצח, הוא היה חבר ביתר, הוא בעצם אצל. הוא למד בפיקה ואחר כך בחדה. אפשר להוסיף משהו כאן לגבי המצבה? כן, אבל אתה יכול להוסיף, אבל תצטרך להוסיף את זה לתוך הרמקול, כי כולם רוצים לשמוע. שנייה, שנייה, אני אביא לך, שנייה. למה אתם כבר לא שומעים אותך? שנייה. יש לנו שמי דני אל חייני. מפתח תקווה, יש לנו בן דוקטור צבי אלחייני שהקים את הארכיון לאדריכלות ישראלית ממוקם בקולבו שלום. כשסיפרנו לו על הסיור היום, אז הוא שלח לנו אתמול שלפני שבוע הוא קיבל מהארכיון של האדריכל בן חורין שגר בסביון את התכנון של המצבה שבן חורין עיצב. מסמך שהגיע לארכיון אצלו השבוע, ואתם יכולים פה לראות שזה בדיוק התכנון של המצבה. ומה המגל מסמל? איך? המגל, יש פה מגל. ביתר כתוב. של ביתר. ביתר זה מגל? לא, זה מנורה. ביתר וחצי. נכון, הנה, למטה יש את המנורה. למטה, כן. לא יודע, זה מעניין. טוב, תראו, אם אני אחפש היום בארכיון המדינה, ואם אני אמצא את ההמשך של תיק שזה, אז נגיד, זה מעניין המגל. דווקא יש לי, אתה רוצה? מי? אני אקרא. אני לא רואה. זה מנוקד? לא, זה לא רואה פה כלום. מה השאלה? חקלאות? ביתר לא היה בחקלאות, החקלאות זה לא הסיפור שלהם. לא, הוא היה מפקד בהגנה, עכשיו לכבוד ההתגייסות שלו, פעילות ההגנה. אני רוצה לפתוח לך, כאילו זה קשה. אני יכול להגיד לכם מה כתוב עליו באתר של צה"ל. אולי זה מה שאת קוראת. נולד ב-1917 באוקראינה, בן יחיד, עלה לארץ, המשפחה התיישבה בפתח תקווה, למד בפיקה, אחרי זה באחד העם. בגיל 12 הצטרף לשורות ביתר, בן 16 היה חבר מפקדת קן ביתר במושבה, אחרי זה היה נהג, סוכן העיתון הירדן, כן? היום ילד בן 12 יהיה נהג, זה ייגמר לא טוב. מאורעות ארצה, והיה מראשוני המתנדבים לשמירה והגנה, התפטר מהעבודה, היה נותר בקריית אריה שליד פתח תקווה. ליד. בפרדסים הגובלים עם הכפר יהודי, אחרי זה עבר לבן יהודה, הרבה סיפורים עם כנופיות. באחד הסיורים הוא תקיפה מחלקתו מן המערב, והוא נפגע בחילופי יריות. הוא החלל הראשון שנפל בחיל הנותרים וקורבנה הראשון של פתח תקווה באותם הוראות דומים. הוא בא למנוחות בית העלמין פתח תקווה, בלוותו השתתפו אלפים. עכשיו, אלפים אז זה כמו עשרות אלפים היום, תבינו את הקנה מידה. במהלכה נסגרו כל החנויות במושבה. הספידו רב המועצה וראש המועצה המקומית, כן? זה החלל הראשון של המאורעות. וזה מוביל... מה לא כתוב ככה? מה? מה לא כתוב
ברצפה לא כתוב ש... איפה כתוב שהם תקפו כנופיה מאחורה משהו? הם היו... הם נפלו למערב שהם כמו... למה? התקיפו את הכנופיה באור פעם. לא, הוא אומר נהרג במערב, פה כתוב לא כתוב. נהרג במערב. הלוואי וידעתי. תראו, אני מקריא לכם את זה, מה שהקראתי, זה מאתר שנקרא נזכור את כולם. אני אגיד מילה על האתר הזה. גם הוא חשוב, אני פשוט... אני בא לספר סיפור, אני גם רואה את זה כחוקר. אתר נזכור את כולם, שהאתר של משרד הביטחון, כל חללי מערכות ישראל, כן, לא איבה. איבה יש אתר של ביטוח לאומי שנקרא לעד, L-A-A-D. נזכור את כולם זה יזכורו, כן, יזכור ואו. שני האתרים האלה הם בגישה שהמדינה היום לא רבה עם משפחות. כשאני התגייסתי לצבא ואני לא כל כך זקן, אמרו שחייל שעובר, שלא במעבר חצייה, הוא נשפט על גרימת נזק לרכוש צה"ל. היום אין דבר כזה, החלל הוא חלל של עצמו, החייל הוא חייל של עצמו והחלל הוא חלל של משפחתו. הצבא לא רב עם משפחות ולכן כל מה שהם אומרים מכניסים, הכל. עכשיו יש באתר הזה טעויות שזועקות לשמיים, תאריכים בלתי הגיוניים בעליל, ואני לפעמים מעיר להם ולפעמים מתקנים ולפעמים אומרים לי עזוב אותך, לא רוצים לריב עם אף אחד. ולכן גם את האתר הזה אני שוחט. גם אתר, גם הצבא, תקחו את הכל בערבון מוגבל. בסוף זה נרטיב, זה רשומונים, זה אנשים שהיו, להגיד לך מי היה שם ומי שרד ומי בא מאחורה, מי קדימה, לא יודע. זה גם לא כל משנה, לצורך העניין, הוא קורבן. הוא נחשב הנופל הראשון של פתח תקווה, כן. 36, נכון. ולכן גם לקחו אדריכל נודע משה בן חורין. יפי, הגברת אומרת, אני לא שומע את זה ברמקול, שהוא, כיוון שהוא החלל הראשון של פתח תקווה, הם הנופל הראשון, כן, לא החלל, תכף נראה את הנקבר הראשון. לכן הם לקחו את אדריכל אשר בן חורין, שיעשה מצבה מיוחדת. אפשר להבין שהייתה מיוחדת. כן, מבין אם זה המיוחד. סליחה, אנחנו רואים גם ייחודית. זה לא קצת הסתירה בין ביתר לבין המגל. אני שאלתי על המגל, אני לא יודע מה זה המגל, והבטחתי שאם אני ידע, אני אשתף את זה. אני לא יודע. גם פתח תקווה. אז יש ביתר ויש... אני מתבייש להגיד שאני לא זוכר איך נראה הסצנה של פתח תקווה. יש את החרמש, את המחרשה. צודקים. יש מחרשה ומגל, זה לא בדיוק אותו דבר. אתם יודעים שמחרשה לא קוצרים? מגל לא חורשים. ועכשיו לסיפור של פתח תקווה שכולכם יודעים לשרוק אותו בעל פה. אורלוב, גיסין, רפפורט, ואת האחרון אתם לא מכירים, נכון? מי מכיר את גרינשטיין? אף אחד. ולמה? כי התמזל מזלם להיות רחובות גדולים, והתמזל מזלו להיות רחוב צדדי. אבל כל הארבעה האלה, רק שנייה, תסלחו לי, אני אשים... מי זה ערבי? גרינשטיין. צבי אריה גרינשטיין. יש כזה רחוב? יש רחוב כזה, כן. סמטה. רחוב ולא מוצא. כן, זאב אורלוב, אבשלום גיסין, אבשלום גיסין זה רחוב שלנו, פה, סליחה. נתן רפפורט וחיים זאב, חיים צבי גרינשטיין. ארבעתם קורבנות המתקפה על פתח תקווה ב-1921, מאורעות תרפ"א. תראו על אבשלום, כותב האבא לאבשלום בני, הוא לקח עמוד שיש, זה אצלנו זה נקרא בארכיאולוגיה, משימוש משני. כלומר, לא ייצרו את זה לזה, אני לא יודע מאיפה זה בא, מאיזה מקדש או מבנה מפואר. לאבשלום בני שמסר את דמו לעמו, מתנה אחרונה מאת משה אביך. פה נקבר אבשלום למשפחת גיסי, נפל בגנת פתח תקווה, בן 5 ו-20 שנה, הוא היה בן 21. והוא היה בן 34, והוא אחרון גרינשטיין? 39. אתם רואים גילאים שונים, והסיפור הוא סיפור של התנפלות הערבים על המושבה בפרעות של תרפ"א. פרעות תרפ"א הם בעקבות הסיפור של הצהרת בלפור וועידת סן רמו. כן, הפעם הראשונה שהעם היהודי בעצם קיבל, העולם מכיר שלעם היהודי מגיע מדינה בארץ ישראל. באותה נשימה, אגב, לא דיברו על מדינה נוספת, אלא מדינה עברית בארץ ישראל. אגב, בהתחלה זה שתי גדות לירדן. והערבים משתוללים. יוצאת בתל אביב, יוצאת תהלוכה של חג שהיום כבר לא קיים, האחד במאי. המבוגרים אולי זוכרים שהדבר כזה. אני זוכר את בית ההסתדרות בבני ברק, ברבי עקיבא ירושלים, עם דגלים אדומים. אני גם זוכר את הנאום של בגין על אתמול במקום הזה, עמדו אלפי דגלים אדומים. המבוגרים יודעים על מה אני מדבר, נכון? נאום הצ'חצ'חים. אז ראשון במאי יוצאת תהלוכת פועלים מטעם אחדות העבודה מיפו ומנווה שלום יוצאת קבוצה של חברי המפלגה הקומוניסטית עם סיסמאות מהפכניות ביידיש. ואת התהלוכה הזאת אסרו להם לעשות ושתי הקבוצות היהודיות התנגשו ביניהם וששתי קבוצות יהודיות מתנגשות ביניהם מי מנצח? הערבים. והערבים התחילו עם פרעות תרפ"א, הם סיפרו שהיהודים התנפלו והרצח של ברנר והחלוץ
וכל סיפורי פרעות תרפ"א ביפו, נהרגו 28 ערבים וארבעה יהודים, התבלבלתי. ואז מגיע הסיפור לפתח תקווה. בתל אביב נהרגו ארבעה, ברנר, לוידור, גוגי ושץ. הם קבורים בטרומפלדור, בתקווה טרומפלדור בכניסה. יש שם אחרי זה קבר של חבר'ה שנהרגו יותר מאוחר, נהרגו 70 איש בבית העולים, חוב יפת. היה פה סיור של עמיתים לטיולים לא מזמן סביב הסיפור הזה. ואז מגיע הידיעות לפתח תקווה, ראשי המושבה מתכנסים בראשותו של מורנו, זקן השומרים אברהם שפירא, כן? יש דמויות שנמצאות בכל מקום. כשאני מדריך בירושלים ואני מספר על הפגנות, אז תמיד נכנס בפנים אמרם בלוי. כשאני מספר על הגנה בפתח תקווה, תמיד אברהם שפירא בפנים, בסיפור. ומחליטים להקסות, תראו, התחילו כבר נאום תוחכמים, ואני אדבר איתכם על עם ש-1800 שנה לא נלחם. מאז ברד בר כוכבא, לא היה לעם הזה צבא ומסורת צבאית ואקדמיה צבאית ומכללות צבאיות, זה לא, אנחנו לא צ'רקסים. והם מתכנסים, מחליטים להקים שלושה קווי הגנה, מה שהיום מלמדים בכל אקדמיה צבאית, שקו הגנה ראשון לעולם ייפרץ. שלושה קווי הגנה, חיצוני על רוכבים חמושים בשדות, קו הגנה שני על כל המושבה, וקו הגנה שלישית על היקף של פרידמן. מי יודע איפה זה ירים את היד? לא, יורד למטה עכשיו. אפשר היקף פעם. אפשר היקף. איפה שהיום החנייה של פנגו, מול כיכר המייסדים. יפה, אני רואה שחבר'ה פה קוראים שלטים, זה טוב. אני מכיר את זה משלטים. אנחנו עוד ביקרנו שם ביקר. אני זוכר שעוד היה יקב שם. אז אני ביקרתי שם, פקח עירוני נתן לי דוח. אתה היית כבר? ושם זה הקו ההגנה האחרון של פתח תקווה, והם יוצאים לשדות. יש כאן עוד שני יישובים שפתח תקווה אמורה להגן. דיברנו קודם על יישובי בת, על כפר סבא ועין חי. עין חי זה כפר מלל, כן? אריק שרון נולד שם, זה התחנה של 947. עין חי זה יישוב לפני עצמו, זה לא כפר. נכון, צודקת, זה מעבר לכיש, נכון. עין חי וכפר מלל, נכון. ויש ויכוח אם פתח תקווה תעזור להם. פתח תקווה אומרת, אנחנו לא יכולים לעזור רק לעצמנו, אין לנו אנשים. ומתחיל ויכוח ענק. אבשלום גיסין היה קצין בצבא הטורקי לשעבר, והוא היה ויכוח האם הפרשים הסתערו או שהפרשים הם מטרה נייחת לקווים. בסוף איכשהו הערבים משבט אבו קישק מתקרבים לכאן, ויוצא מולם אברהם שפירא לקבל את פניהם צפונית למושבה, ומתברר שהם טעו, כי הערבים הכינו מערב וצלפו עליהם, הם נסוגים אחורה, ואבשלום גיסין נופל במקום הזה. ואז פתאום מגיעים חיילים הודים מצבא מנדט דרך תחנת הרכבת של ראש העין, יורים על הערבים, הם משאירים 20 הרוגים, ואז מגיע מטוס בריטי. והמטוס הבריטי מגלה 400 ערבים מגיעים מדרום, מיהודיה. ואז מגיע מכונית משוריינת מיפו. אני אומר לכם, ואז, ואז, ואז. אתם מבינים שבין כל ואז עוברות איזה 8 שעות. כן? זה לא קראו להם במכשיר קשר, תגיעו. ונהרגים עוד 7 ערבים, ובסוף היום בעצם יש לנו 4 הרוגים. הרוגי תרפ"ט מקימים לזכרם שתי מצבות. אחת נמצאת עד היום בכיכר העירייה, והשנייה הייתה בכיכר המייסדים ועברה לימים ליד לבנים. וזה הסיפור. עכשיו, למה הסיפור הזה כל כך? אחרי זה כמובן היה גם בחדרה ורחובות, וגם ירושלים, אורות תרפ"א גם שם התקדמו. אבל למה אני אספר את הסיפור הזה? כי זה עשה על פתח תקווה רושם רב. הנה ארבעתם, ככה תרשמו ארבעתם, ואני אגיד לכם שאנחנו היינו אמורים להיות כאן לפני 4 ימים. זה הסיפור היה בכ"ז סיוון. כן, היינו אמורים פה להיות... ניסן, סליחה, כ"ז ניסן, כן, אלה ארבעה, כן, הוא בן 39, בגילאים שונים. והסיפור הזה עשה רושם מאוד גדול לפתח תקווה. למשל בעיתון העולם כותב א' שטיינמן, לא יודע מה שם פרטי, פתח תקווה נתנה שמחה בליבנו. תבינו, זה לא סיפור מקומי של ארבעה נהרגו, יש פה סיפור ענק. מתוך ים העלבונות יבאב לבסוף שביב של נחמה. 70 אוחזי רומח מישראל נלחמו בפתח תקווה, זה נשמע כמו טקסט מהתנ"ך, לא. עם הספסוף של 3,000 פורים, והפילו מהם חללים צרי ללב. עד היום היו עינינו כבושות מבושה, היינו תוהים על עצמנו מה זה היה לנו. האם גם שם בארצנו נשחטנו ככבשים? האם גם ברחובות יפו פשטנו צוואר תחת חרב? וגיבורי ישראל יפה איפה הם? החלוצים הססים לקראת נשק, בני דורו של טרומפלדור, איפה הם? כבשנו את עינינו מבושה, גם לשאול התביישנו. אולם פתח תקווה נתנה שמחה בליבנו. שוב הכרנו את בני היישוב החדש, ההתעוררות עוד אינה בראשיתה, רק נפתח מעיין הגבורה באומה. ארבעתם במותם נתנו הרבה הרבה כבוד, ופתח תקווה חגיגה.
ב-1946 פתח תקווה חגיגה אתמול את יובל ה-25 להגנת הגבורה של המקום בפני פורעים ערבים בכ"ז ניסן פרטרפה וכולי. החגיגה נפתחה במוצאי שבת בתפילת מעריב בית כנסת הגדול בפתח תקווה. נעמו, היי היי, ליפה ויניצקי, יושב ראש מועצת בית הכנסת, והרב כץ, היה הרב של העיר, החזן חולודנקו אמר פרק תהילים. בגמר התפילה נערך מפקד על מגרש מכבי שהיה מאוער בעשרות פנסי חשמל. קיבלו את המפקד ראש העיר מר יוד ספיר וא' שפירה, ראש מגיני פתח תקווה, על ערכה של הגנת הים ומושבות, נעמו יוד ספיר, ג' מאירסון, גולדה מאיר, ודוקטור ח' בוגרשוב, גם הוא שם של רחוב. החזן קולודנקו התפלל אל מלא רחמים. אתמול בבוקר התאספו כל ידי בתי הספר בעיר ליד בית העירייה, ובשעה 9 נערכה תהלוכה למצבת הזיכרון יד לגיבורים שהוקמה על גבעה. זה גבעה שם. במקום שנפלו ארבעת המגינים, לא יודע אם נפלו אותו, לא יודע. נעמו ספיר ורמז ודוקטור מם סנה. אתם מבינים את החשיבות של האירוע? את הלוט של המצבה הסיר אביו של הקדוש אבשלום גיסין, רב משה גיסין. בבוקר עלו גם משלחות ביניהם אנשי ההגנה לבית העלמין, שם נער הרב כץ וחזן ביקובסקי ערך אזכרה. בצהריים נערכו רגיעות ספורטיביות ופגישה של מגיני פתח תקווה. אתם מבינים את היום העצמאות של פתח תקווה, כן? נס ההצלה הגדול היה בכ"ז ניסן. זה בעצם האירוע של פתח תקווה, ורק אחרי יש שקם... יש רחוב על זה. מה רחוב? קבדיים בניסן. איפה? איזה שכונה. זה ליד גנגן. יד גורדון שם. כן? טוב, אין גנים, יפה. כן, האוטובוס לא עובר אז אני לא מכיר. נתן יונתן כתב על זה שיר. שבילי עפר אשר אהבנו. בין בתי הפואמה הזאת לא נשכח פושעי בועזייך. על מוכרם פועלים עבריים לחרפת אבטלה ורעב. למרוץ אכזרי בעידור נותנים על עפר פרדסייך, לאילת השוטר הנוכרי להלמוד דורבנות מגפיים. לא אחד ממשמרת עובדים עוד נושא אותות טלף סוסייך, ויש קבר בבית העלמין לאחד שקרה ונפל. כך נוטבים החיים נתיבם, מבקתות החימר וסוף פרא, כפר מלאבס היה מושבה, והייתה מושבתנו לקרח. עוד נזכור את ימי המנדט, גם מר שטמפר לטוב יזכרה. איך מדד שעולו בחולות, תוכניות לבדו הזרח, פרצלציות, קווי הביוב, ארנונת היינות והקרח, הוא היה סנדקה של העיר בעודה מושבה זעירה. היום אף אחד לא יכתוב פואמה ושיר על מנהל מחלקת ארנונה. זה לא קורה. לא יודע מי הוא, אני מקווה שהוא לא בקהל, חבר'ה, לא רוצה להעליב אף אחד. כך נוטבים, כן, כך נוטבים, לוודאי לא על מחלקת פיקוח עירונית. כך נוטבים החיים לטבעם, והעד מצבם הניצחת של ארבעת הנופלים על חרבם, על משמר החיים וכבודם. לא הכרנו את גיסין פנים, אך דמותו חקוקה לא נשכחת. אלם עזה שועט אלי קרב וסוסו החוזר מיותם, ושפירה יחיה בסיבה מאורות זכינו לקחת, עודו אז ותמיר כהלון ודמותו כבר הייתה אגדה. אתם מבינים את המשמעות של פתח תקווה לארבעת החבר'ה האלה, אבל זה לא נגמר פה, כן, אני קורא במועצה מקומית פתח תקווה, קוראת לכולם לבוא, מכריזה על מפעל מיוחד להרשמת שמות ארבעת הגיבורים בספר הזהב של הקרן קיימת. לא מבין מה זה מפעל מיוחד, תפתחו את הספר ותרשמו. לא יודע, יש יום הזיכרון, כ"ז ניסן זה יום הזיכרון, ורק ב-1971 נסגר המעגל. תראו כמה שנים. כן, אף אחד לא מדליק להם אפילו נרות נשמה. נכון, הניחו פה, בני עקיבא הניחו נרות נשמה, ומשרד הביטחון הניח גם דגלים וגם פרחים. שייח אבו קיש כלפי פתח תקוואים. לא רק הצלתם את פתח תקווה, ולא רק עשיתם לנו יום זיכרון גדול, בעמידתכם הצלתם את תל אביב. שייח אבו קישק, האבא של החולרות, אומר לפתח תקוואים, תדעו לכם, בעמידתכם הצלתם את תל אביב. כלומר, מהיום נגמר הסיפור שתל אביב היא העיר החשובה, פתח תקווה שנייה לה, אני מבקש לשנות את זה. 50 שנה חלפו מאז מאורעות תרפ"ט, התעטפו עשרות מגינה שאינם מושבות אלפי ערבים, אלפי פורעים ערביים. היהודים בני המוות החלושים נהפכו לבני חיל. אחד משרידי הלוחמים מספר על עלילות גבורה בעצרת יובל בהשתתפות ג' מאיר, ואז הוא כתוב בסוף הידיעה הארוכה, שייח אבו קיש עשה סולחה עם פתח תקווה, אנשיו הביאו כבשים, אורז, קמח, מלח ומים, לא כתוב פה הכשר, בחצר ביתו של אברהם שפירא המנוח נערך הזבח, תראו את המילים, הזבח, לא המנגל, זבח, שפירא שוחט יהודה, סליחה אני מצטער, שוחט יהודי שחט את הכבשים כדת וכדין, כופר בסך 4,000 לירות משייח אבו קיש, פיצויים על הנזק,
שצבו הפורים לפתח תקווה. אני לא קיבלתי מזה כלום. כתוב ליבו גילה השייך, בבידתכם המצאה הצלתם את תל אביב. מחיר הדמים שם פתח תקווה היה ארבעה חללים ומגיניה. אתם רואים סיפור, כן? זה לא ארבעה, זה ארבעה שיותירו חותם גם בחייהם וגם במותם. האבא של גיסין, אתם רואים של גיסין יש מצבה של האבא. האבא שלו אמר בלוויה שלו, אני גאה להיות זה שנתן את בנו לקורבן. על המושבה הזאת. כן, כל המשפחת גיסין כאן באזור. תראו, עכשיו, אני חייב לעזוב את הזה, כי אתם תיכנסו עכשיו לדיקי ולא תצאו ממנו. זה חלקה מדכאת. יש פה, מה זה? מיליון תאונות, ואסונות, וצרות, ומתים, וזה כל כך רע עושה על הלב, אנחנו כמה שעות צריכים להפוך. ילדים, יש פה שלושה אלמונים. שלושה ילדים. שם הבן שלך, אם חפש רק בחצי שעה. אני בהדרכה. אנחנו הולכים לחלל הראשון של פתח תקווה, שגם הוא סיפור. אז בואו נעצור לרגע, אתם רואים, זה הראשונים, אתם רואים, מן השמאלה תראו פה את הרחובות. הרחובות והרבנים וכל, זה כולם. אני הולך פה עוד 30 מטר. מה הטלפון שלך? ישוע, באיזה? לא יודע. אז זה באיזה שנה הוא היה? ב-71, 50 שנה אחרי. הבת שלו, מחפש אותו. איזה מהם? זאת עם הבחור. שלום גיסין, על שמו מכבי אבשלום פתח תקווה. כן, אני נותן לך, נותן לך. איפה דרך אגב, דבר איתם. רוטשילד. איזה רוטשילד? יש כל אחד ב-106 דווקא. כן, איזה רוטשילד? איזה מהרוטשילדים? מהרוטשילדים שכי. פה רוטשילד? בראשון לציון, על הגג. בואו, אנחנו הולכים לפה. זוכובסקי, תקן לי מישהו באזור מצבה חדשה. לא יודע. כתוב עליה. באמת שאם הייתי מדריך מקצועי, הייתי עכשיו מכסה את זה ומקריא ואחרי זה מדבר על זה, אבל אני לא מקצועי. לא מקצועי. פחות או יותר. לא, בני ברק זה חירייה. לא, צריך לזכור שהכפר היה איפה שקראת אלון, אבל השדות. אין קליטה משהו בסדר. מה אני אעשה? אני סגרתי בכוונה, אז לא תשמעו את כל החילות. מה אני אעשה? אחד, שומעים אותי? לא? שומעים אותי? יופי. אני כאן מעבר למבנה שקבור בו הרב ראובן כץ, כן, הרב הראשי, ראש הישיבה ורב, ראש אבות בתי הדין של פתח תקווה, דגל ראובן, כן, גם זה רחוב. יש ביום הזיכרון יש בגלי צהל עוד מעט נהפוך לשיר. לוקחים מכתבים שכתבו הנופלים ומלחינים אותם, אז באזרחות זה עוד מעט נהפוך לרחוב. אתם רואים כל הרחובות של פתח תקווה, וכאן פה נקבע על היתר הראשון בבית הקברות הזה, איש ישר ברוריין הישיש, רבי ניסן לייב ברב חיים גימזו מפינסק, איש גלמודי שעלה לארץ יחד עם בני עירו, שהתיישבו במושבתנו, כלומר הוא עלה בשלב מאוחר יותר. ועכשיו אני שואל את עצמי, כאילו מה הסיפור? אז הוא ראשון, אז מה? אני עוצר בכוונה. שמקימים, רגע, אני רוצה לעשות את זה עם מתח, עם דרמה. כשמקימים בית קברות, אנשים לא מוכנים להיקבר שם, כי בית קברות זה זהות, כלומר, מה שנקבר במקום לא סביוני, כן, פנחס, אני רוצה מקום יפה ונחמד, ולכן כשמקימים בית קברות, נוהגים למצוא סלב שיתנדב להיקבר ראשון, ולמשל קהילת ירושלים שהקימה את בית הקברות שלה ב-1935 במרומי הר הזיתים, זה החברה קדישא הממלכתית שהקימה מנדט והיום היא מפעילה את סנהדריה והר המנוחות, הביאו את הרב סימונזון מגרמניה. אף אחד לא שאל אותו אם הוא רוצה, או כן שאל, הוא לא ענה. הוציאו אותו מהקבר, הביאו אותו, קברו אותו שם, ומאז יש סלב ואנשים מוכנים להיקבר. כשהקימו את הר המנוחות גם הביאו סלב. בראש הר המנוחות יש חלקת הרבנים, כשנכנסים להר המנוחות יש את הרב אחידה והרב מרדכי אליהו, ומולכם יש חלקת הרבנים, ומעלה יש חלקה שקבור הנשיא יצחק בן צבי, ומעלה יש חלקה של יקירי ירושלים. כלומר, כל מי שזוכה בתואר יקיר העיר, הוא נקבר שם. תענה לה, תכוון אותה לפה. ולשם הביאו את נפתלי ארצימבר. הוא קבור בהר המנוחות. אני בטוח שאף אחד מכם לא ידע את זה, גם אני לא ידעתי. אז הוא קבור שם. ואחרי שהוא נקבר, כולם באים לקבר. אז גם הבחור הזה נקבר פה. ועכשיו אני ממשיך לקרוא.
איש גלמודי שעלה לארץ יחד עם בני עירו שהתיישבו במושבתנו והתבטא כעשרה ימים, התבטא כעשרה ימים לפני פטירתו, ביותו בריא ושלם, ואמר, נקודותיים, מרכאות, שהוא לא היה מתנגד להיות הראשון בבית הקברות הזה, וניקח לבית עולמו ביום י' תשרי תרמת. כלומר, זה היה בערב יום כיפור, הוא אמר שהוא לא היה מתנגד, אם הוא היה חסיד, זה היה יותר טוב. עשרה ימים, והוא זה, עכשיו, האגדות מספרות שזה לא היה ככה, זה היה הרבה יותר עוצמתי. הם החליטו להקים בית קברות על התל, על הגבעה הזאת, לא את השם שלה, אבל יש שם לגבעה הזאת. כן, אנחנו... שהוא יהיה הראשון. ולא, עשו טקס קידוש בית הקברות, מקדשים את בית הקברות, יש טקס כזה, שהולכים מסביב, ובטקס אמר להם, תקשיבו, המקום נחמד, אני נשאר הלילה פה על הגבעה הזאת. משם השיר. כן, עכשיו תצטטו אותי שאמרתי שמי... לא, זה לא. והוא הסכים, והוא נקבר פה. אבל כתוב שהוא היה בריא ושלם, אני לא יכול להתווכח כי אני לא הייתי שם, עוד לא נולדתי. מה אני אגיד לכם? חבר'ה, אני מבקש, אני מציע, סליחה, אל תתנדבו להיות ראשונים באף בית קברות. מכאן המקור של המושג, פותח פה לסגולה. המקורי זה לא חסר. כן, מכאן, תראו, יש אנשים מדברים, אומרים לא לפתוח פה לשטן, לדעתי הפה שלו כבר פתוח, כלומר אין... הם נקברו ואין להם עוד שם? יש, אני אגיד, סיפור של הילדים. פתח תקווה זה אנשי ירושלים, כן? כולם יודעים שפתח תקווה מקבלים שבת לפי זמן ירושלים. אני לא יודע, כולם אומרים את זה, אבל בשכונה שלי אני לא רואה את הדבר הזה. זה לא פתח תקווה. תרמת, אתה אומר לי תרמת, כלומר מי נפטרו? 89, לפני זה נפטרו ונקברו בירושלים. והוא הראשון שנקבר פה. למה זה באלכסון? הפוך, הוא ישר, הם באלכסון. הוא הראשון, כמו הם. לא יודע. גם על הגבעה בראשון לציון, אתה יכול לראות שיקרו. כאילו הוא רצה ירושלים. מילה לילדים, תזכרו, אתם ודאי יודעים את זה, שמשפחה ממוצעת לפני 100 שנה, אישה סבירה, ילדה 12-13 ילדים, וזכתה להוביל לחופה שניים, במקרה טוב שלושה. לא לפני 400 שנה, כן? רבי לוין על 13 ילדים. ילדים מתו כמו זבובים ברעב ובמחלות ובמה שלא תרצו. ויהודי ירושלים החליטו, במסגרת תקנות ירושלים, החליטו החלטה מאוד חכמה לטעמי, מאוד חכמה, בתנאים שלהם, והיא שהחיים גוברים על המוות, וצריך להמשיך את החיים, ולכן צריך להתנתק מהמוות, וילד, תראו איזו החלטה, ילד שמת לפני גיל שנתיים, כאילו לא נולד. שנתיים. ילד שנולד עד גיל שנתיים, בכלל הוא לא בר חיים, מיום שהוא יחיה. ולכן קברו בלי הלוויות, ובלי מצבות, ובלי שמות, ובלי כלום. בשנים האחרונות זה משתנה, עובר, כן, התרבות שלנו משתנה לגמרי, והיום יש דרישה ללידה שקטה, להפלות, להקים מצבה עם שם. אני מכבד את זה ואת זה, אני לא מביע דעה, אני אומר, תדעו, זה הסיפור. הילדים שבן יהודה, דרך אגב. נכון, נכון, אפשר לראות את זה בבתי הקברות של ירושלים הרבה, גם במושבות, גם פה, אתה יכול לראות, יש פה כאן, אני מצביע. ולא עשו חלקת ילדים? לא, אתה רואה, ניסו איכשהו לחסוך.